לאחר חודשים רבים שהם ממתינים לכספם, הבוקר התכנסו נציגויות מחזיקי איגרות החוב של דלק נדלן שבשליטת יצחק תשובה, לאחר שסדרות ד' וה' הגישו לו את ההצעה המעודכנת שלהם להסדר חוב. מר תשובה הוא לא האויב שלנו. הוא לא האדם שאנחנו צריכים להביז או להכריע. מר תשובה הוא הפרטנר שלנו למסע ומתן. ואני יכול להגיד לכם, בתשובה לשאלתו של מורי ורבי מר אשר אלפרין, מר תשובה רוצה הסדר. הפרטנר של אותם בעלי איגרות חוב ממאן להתעמת ישירות בינתיים. חובה של דלק נדלן לכלל מחזיקי איגרות החוב נעמד בלמעלה משני מיליארד שקלים. בקיץ האחרון החברה דיווחה על קשיים חמורים שלא מאפשרים להם לשלם, בעוד שתשובה קיבל דיווידנדים שמנים, כשהאחרון בהם מסתכם ב-66 מיליון שקלים. אתה יכול להיות המוביל, זה שנתן את הדוגמה, ולעמוד בהתחייבויות שלך. חובות צריך לשלם, והבטחות צריך לקיים. ומשהו לגבי ליצחק תשובה עצמו. תחזיר את כל הדיבידנדים שקיבלת בדלק נדלן לחברה. ובעוד שבעלי האג"ח מסדרות ד' וה' דווקא הצליחו לגבש הסדר חוב עם דלק נדלן, לפיו ישולם להם כ-75% מערך החוב, בסדרה חפ"ה לא מוכנים לוותר על אגורה אחת. לאחר שבספטמבר האחרון הסכימו לתחיית החוב, בימים אלה שעון החול עומד להסתיים. סדרה קפה, כמו שאתם יודעים, זה מכבר הודיע שאנחנו לא מתכוונים לוותר על החוב. זאת אינה דרכנו. אנחנו מבקשים ודורשים את כל החוב. מחזיקי איגרות החוב מסדרה חפ"ה לא חוששים להגיע עם תשובה עד לבתי המשפט, אם יהיה בזה צורך. לתשובה נותרו ימים אחדים להחליט על צעדיו, כשברקע מתנהל הקמפיין התקשורתי נגד התנהלותו הקלוקלת כדבריהם. אנחנו כאן החלטנו שאם אנחנו נשב בשקט, אז אנחנו לא נגיע לשום תוצאה. ולכן אנחנו התחלנו איזשהו קמפיין. מה שחשוב שאנחנו נתאגד. לקמפיין הזה מצטרפת ההחלטה של הפרקליטות בימים האחרונים להגיש כתב אישום נגד איליק רוז'נסקי, מנכ"ל דלק נדלן לשעבר, ובכירים נוספים שעבדו בה, בעבירות מרמה ודיווח לקוי. יש כאן זמן מבחן. יש כאן שעות או ימים אחרונים. אנחנו פנויים ונבוא ונדבר כדי להגיע לפתרון אחר. אבל אם נצטרך להגיע לתהליך הבא, אז אנחנו לאחר ה-31 בינואר, יש לנו מבחר של אפשרויות. ובעוד דלק נדלן והעומד בראשה יאלצו לעמוד איתנים מול משקיעים אחד והפרקליטות מאידך, נדמה שהשאלה הבסיסית איפה הכסף תחזור על עצמה עוד פעמים רבות.